מה זו המילה משמעות? משמעות של מה? אז יש דברים שמשמעותיים כמו אוויר. אנחנו צריכים אוויר, כי זה מאוד משמעותי. צורך בסיסי, אוכל זה משמעות וסוף. אבל ברמה באמת הספיריטואלית היותר גבוהה, אני ואתה נדבר על מה מרגש אותך, ואני אשאל אותך שאלות, מה תמיד רגש אותך, בתור ילד, בתור נער. אתה תראה חוט שני שעובר כל הזמן דרך אותם דברים, שבעצם, אם אני שואל מי זה תמיר, אין דרך לענות על השאלה הזאת, חוץ מאשר לתאר את הדברים שאתה מגיב אליהם. שם נמצאת המשמעות. הפודקאסט שאיתו התחלתי נקרא על המשמעות, כי הרבה מאוד אנשים מחפשים משמעות, מנסים למלא את החיים שלהם בתוכן, ובאופן כללי מנסים להיות מאושרים. בשביל להבין באמת, האם האושר הוא דבר שאפשרי, אם אפשר להגיע אליו, ולא רק לרוץ אחרי הדירה, ואחרי הפנסיה, ואחרי הילדים, ואחרי הסידורים. הבאנו את טל צפני, נשיא מכון איין ראנד העולמי. שלום. שלום רב. אתה מעביר הרבה זמן סדנאות, וגם אתה עכשיו מוציא ספר, The Secrets of a Passionate Life, שגם מתורגם לעברית, השם שלו בעברית עוד לא הוחלט, ואנחנו ביחד היום מקימים ערוץ תוכן חדש, שנקרא על האובייקטיביות, שהולך בעקבות דרכה של איין ראנד. אכן כן, תודה שאתה עושה את זה, תמיר, אני מאוד מעריך. אז בעצם אתה פתחת גם איזשהו ערוץ שלך, גם סדנאות תוכן וגם פודקאסט, שבעצם מדריך אנשים יד ביד אל עבר האושר, וחשבנו שהדרך הכי נכונה, הדבר ראשון יהיה לבוא ולהכיר אותך, אתה מגדיר את עצמך האדם המאושר בעולם. כן, אני קורא לזה אדם מאושר בעולם, ומיד אני אומר ומבהיר שזה לא תחרות עם אף אחד. אני הכי מאושר בעולם שאני יכול להיות. ומה שזה אומר, זה שאם אתה יכול להגיע למצב שבו החיים שלך הם בדיוק כמו שאתה רוצה שהחיים יהיו, אתה רוצה שהעבודה שאתה עושה היא העבודה הכי משמעותית והכי חשובה שאתה יכול לחשוב. הקשרים שיש לך בחיים, הרווחה היא מספיק כזאת שהיא משרתת את כל הערכים שאתה רוצה לטור אחריהם. ממש, אם היו דלתות מסתובבות בעולם הזה, אני לא הייתי בוחר בשום דלת אחרת, וזה קשה אולי לתאר, אתה יודע, כי תמיד אנשים אומרים, החיים תמיד יכולים להיות יותר טובים, כמובן, כולנו תרים אחרי משהו עוד יותר טוב, אבל אני לא הייתי משנה שום דבר באיפה שאני נמצא היום. אני המאושר ביותר שאני יכול להיות, אני מסופק ברמה מלאה, כי אני בוחר בקפידה את כל הדברים שאני רוצה בחיי, אני לא מתפשר, אתה יודע, עם השראה מכמה גיבורים של איין ראנד, ואני מבין מי אני מבין מהו האושר, איזה תוצאה של איזה תהליך זה האושר, ואני עובד על התהליך הזה בקפידה, אני מאוד ברור בתהליך שלי להגיע למצב שבו אני יודע שאם אני אסתכל על חיי בעוד 30 שנה מהיום, אני אגיד, you nailed it, עשית את זה כמו שצריך לעשות, לא, אני לא מתחרט על שום דבר. כן, טוב, אנחנו נגיע גם לבאמת מה המטרות מבחינה אובייקטיבית של הפילוסופיה של איין ראנד, שבעצם צריך לשרת אותם, או שהם משרתות אותנו לתכנן את האושר הזה. בפרק הזה חשבנו שנתמקד בסיפור שלך. האישי. בוא תספר באמת מאיפה באת. בסוף אתה מתגורר כאן בארצות הברית, אתה ישראלי. אני נולדתי ילד ראשון, נכד ראשון למשפחה די מסורתית בבאר שבע, שכונה ד', לא הרבה כסף, חיים מאוד צנועים, לאמא מורה ואבא שעובד מכונאי בחברת חשמל, ותמיד הייתי ילד מאוד אינטלקטואלי במובן הזה של למה, תסבירו לי. ובגיל 6 רבתי עם סבתא שלי על קיומו של אלוהים, כי היא לא הצליחה להוכיח לי שהוא קיים. היא אומרת לי, תשים כיפה ותברך, תיטול ידיים, ואמרתי, בסדר, אני אהיה המאמין הכי גדול של אלוהים, אם רק אני אבין על מה מדובר פה. אז אני זוכר שישבתי כמעט שעה בחדר של דוד שלי, בבית של סבתא שלי, ניסיתי להביא את אלוהים אליי, ניסיתי לגרום לו להוכיח שהוא קיים, איזשהו ביטוי. אמרתי, אם אתה תראה לי שאתה קיים, אז אני אהיה באמת האדם הדתי ביותר שיש, בגלל שאני מאוד רציני ברעיונות שלי.
אחרי שעה אני לקחתי את הכיפה ששמתי על הראש, והחזרתי אותה לסבתא שלי, ואמרתי לה, אני אשים את הכיפה, כשאלוהים ימצא את הזמן להוכיח לי שהוא פה, ושיש לו איזושהי השפעה על חיי. וזה לא נחת טוב, כמו שזה נקרא, אבל זה היה המקום שבו החלטתי שאני לא דתי. בגיל 9, אמא שלי קיבלה תפקיד בקיבוץ הכי שמאלני, קומוניסטי שאתה יכול לחשוב עליו, קיבוץ להב, קרוב לבאר שבע. ומילד בשכונת ד' אני פתאום מוצא את עצמי בקיבוץ להב, בקבוצת דוכיפת, ילד בבית ילדים נפרד מההורים שלי, אני לא חי עם ההורים שלי יותר, הם כולם מתקלחים ביחד, ערומים, זה פשוט בנים בנות. בנים בנות, אוכלים חזיר ביום כיפור, אני זוכר, הגענו וזה היה, מיד היה יום כיפור, ואני הולך לאמא שלי ואני אומר לה, מה, עכשיו אנחנו אוכלים חזיר? אמרתי לי, אוי ואבוי, אתה לא נוגע בחזיר. אז אנחנו פה ואנחנו לא אוכלים חזיר, למרות שהם מגדלים חזיר, ואני נמצא בין שני עולמות, קרוע לגמרי, ואז גם העולם הקולקטיביסטי, הסובייקטיבי של השמאל תוקף אותי, וקונים לי לבר מצווה טייפ ריקורדר, ואני שם אותו בחדר, ואז בא המורה שלי ואומר, מה זה? אתה לא יכול שיהיה לך טייפ ריקורדר, אתה יודע, זה לא שוויוני. אז אני אומר לו, רגע, לפני שאתה לוקח את הטייפ ריקורדר, בשם מה אתה בעצם לוקח משהו שהוא שלי? הוא אומר, בשם השוויוניות. ואז אני אומר לו, מי אמר ששוויוניות זה דבר שהוא טוב? כי אנחנו נורא שונים בתור, והוא פשוט נתקע, כי אתה יודע, אני ילד חכם, שואל שאלות, ואז זה גרם לי לחשוב בתהליך הזה, גם אמרתי שהוא לא לוקח את הטייפ, הוא לא נוגע בו, אז הם עשו ועדה, והם החליטו שאני יכול לשמור על הטייפ, אם אני אתן לכולם לנגן את הקסטות שלהם. אף אחד לא נגע בכזה. אבל, אז זה התחיל תהליך שגרם לזה שבאתי לאמא שלי, ונתתי להורים שלי, אולטימטום, או שאנחנו עוזבים, חוזרים לבאר שבע, או שאני הולך מפה. ואז בעצם עזבנו חזרה. חזרתי לבאר שבע, ואז אני זוכר את עצמי בגיל 15-16, מאוד קרוע, כאילו, אני יודע מה אני אוהב, אני הייתי מוזיקאי מאוד מאוד טוב, למדתי ארלה קמינסקי, הייתי נוסע כל שבוע, כמו ילד טוב, מגיל 12-13 עד גיל 17-18. גם בתקופת הקיבוץ? כן. הייתי יוצא עם אוטובוס בשעה 1, הייתי חוזר בטרמפים בשעה 9-10 בלילה. והייתי נגן ג'אז מאוד מאוד טוב. אבל כולם אומרים לך, זה לא רציני, מה תהיה מתופף, אין פה שוק, וככה וככה הלאה. סיימתי את לימודי הבגרות מוקדם, בגיל 17, עברתי לתל אביב ולגור עם דודה שלי, עבדתי בחלילית ביפו, נכנסתי ישר לעולם הזה של המוזיקה והבוהמה, ואז באמת הבנתי שזה מאוד מאוד חלול בארץ. אני ראיתי את כל הגיבורים שלי, והייתי ליד וזה היה מאוד רדוד. זה לא, ואז קיבלו אותי לקורס טייס. אמרו לי, אתה רוצה להיות טייס? ואני אף פעם לא התעניינתי, לא במטוסים ולא בהנדסה ולא שום דבר, רק להסביר את התהליכים. אז הלכתי לקורס טייס, למזלי, העיפו אותי בשלב מתקדם, לפני שהייתי צריך לחתום. אחר כך הלכתי להיות מדריך פסיכומטרי, ומהר מאוד נהייתי המנכ"ל מאוד צעיר בגיל 26 של כל קידום לך תצטיין, אתה זוכר ניהלתי 650 מדריכים, והיה עלייה מטאורית, כי אהבתי נורא את העניין הזה של ללמד, ורעיונות, ולהעביר דברים מאוד מורכבים בצורה, הפכתי אנגלית למשל, מבחינתי past ו-present, הפכתי את זה לטעמי גלידה, וכולם הבינו את זה, וקיבלו ציונים מדהימים באנגלית, למרות שהם לא ידעו כל כך לדבר אנגלית, כי מצאתי דרכים להפוך את זה לדברים מורכבים, לדברים פשוטים, שזה מה שאני עושה היום בגדול. אבל הלכתי בכיוון שהוא מאוד לא אני. הלכתי להיות מהנדס תעשייה וניהול במערכות מידע. מצאתי את עצמי בחברת אמדוקס הגדולה. היא העבירה אותי לארצות הברית ב-2006, ושם מצאתי עולם חדש, עולם שלא מוכר לי, עולם שבו זה הכל אתה. עולם של אינדיבידואלים, לא של שבטיות ולא של אתה חייב למדינה ולא מדינה ושום דבר. השכן לא דופק לך על הדלת, לא שואל מי אתה, נותנים לך את הספייס, אומרים לך, have a nice day, הכל זה בחירה שלי, הכל קל, אני אוהב נורא למכוניות מרוץ, קניתי מכונית מרוץ, אמרתי, מה, אני צריך לעשות קורסים וזה, לא, שום דבר, תבוא. ביטוח, משהו, לא, תבוא.
הכל פשוט, תשלם קצת כסף, תעלה למסלול, אין בעיה. אז זה דבר אחד שקרה, ודבר שני, בככה גיל 38-9, עובדת שלי בארצות הברית אומרת לי, אתה נשמע כמו איזה גיבור של איין ראנד. אני אומר, מי זאת איין ראנד? היא אומרת לי, לא. אין מצב שלא קראת את איין ראנד. אני אומר לה, לא קראתי איתם. ועכשיו אני זוכר את מרד הנפילים ואת כמעיין המתגבר כספרים שהסתובבו בקיבוץ. מה הם עשו בקיבוץ? הם עשו מה שהם עושים לכל אדם. לא, כי אתה אומר, הם בדיוק ההפך, אבל היא עדיין, היא נורא מעניינת, והיא תופסת אותך במקומות שאתה לא יכול להתעלם מזה, וזה אמיתות, אז גם בקיבוץ מצאו אותה. אבל אני לא קראתי אותה, ואז פתחתי את הספר מרד הנפילים, וזה כאילו, היא דיברה על הילד בן 6 ששאל את השאלות הגדולות של החיים, ואף אחד מהמבוגרים סביבו לא נתן לו תשובה. היא אמרה, טל, יש תהליך שבו את הבהירות והחד משמעיות שיש בעולם החומר וההנדסה והמתמטיקה, שבו 2 ו-2 זה תמיד 4, אתה יכול למצוא בעולם הרוח, בעולם הנשמה. וזה היה גילוי, אני נלחמתי איתה, וזרקתי את הספר עשרות פעמים על המיטה בעצבים, כי היא תקפה את כל מה שלימדו אותי להאמין בו. אבל באותו גיל 37, במה כן האמנת? זאת אומרת, כאילו הרי בסוף התנהלת בחיים. כן. חיית, אפילו היית אדם מוצלח. כן. אז מה הכווין אותך? to get by, האמנתי בלהסתדר, האמנתי בלעשות את מה שכולם עושים, שזה שיהיה לך משפחה טובה, עבודה שמכניסה כסף, קצת תחביבים, חיים טובים. מה עוד אתה רוצה? אני קורא לזה, מה יש להתלונן? החיים של אל תתלונן, מה שנקרא. הכל בסדר. אם נחזור רגע לספרים, אז כאילו התנהגת כמו אותו אדריכל, קיטינג, פיטר קיטינג. התנהגת כמו קיטינג? כן, במובן מסוים. כי בעצם בספר, בוא נרגע נתאר את זה למי שלא זה, אז כמעיין המתגבר, בעצם יש לנו שתי דמויות, דמות אחת זה רורק, שהוא כאילו הגיבור של איין ראנד, האדריכל, בלתי מתפשר, שפועל על פי עקרונות, ומוכן להפסיד הרבה מאוד עבודות, וזה העיקר, וגם לא רע לו, זאת אומרת, אם הוא לא קיבל הרבה עבודות, ועכשיו ממש רעב ללחם, לא רע לו, כי הוא יודע מי הוא. בדיוק, הוא יודע שזה בגלל בחירות שהוא עשה, ולפעמים הוא גם מסוגל לעשות דברים נקודתיים, עבודות קטנות כאלה, בשביל באמת כן לקבל לחם, כי הוא לא רוצה למות. ויש איזה אחד אחר שהוא מאוד מצליח וככה, הוא מסתדר, הוא עושה כל מה בהמון פרסים, אבל אין לו שום דבר שמנחה אותו, רק לזכות בפרסים ולקבל עוד עבודות. זה מה שמעניין אותו, אין לו שום אג'נדה. כן, והוקרה מאנשים אחרים ומה חושבים עליו, והכל בעיני, אתה יודע, החברה. איין ראנד קרא לזה ה-first hander versus ה-second hander, כאילו האדם שהוא אותנטי, הוא יודע מי הוא אדם שחי חיים מיד ראשונה, לבין האנשים שחיים מיד שנייה. עכשיו, בואו נגיד, נודע על האמת, רוב האנשים סביבנו, חיים מיד שנייה. מה זאת אומרת? הם אף פעם לא בחרו את מסלול חייהם. הם לא בחרו להגדיר מי הם, במה הם מאמינים, מה הם אוהבים. אף אחד לא לימד אותם להיות בלתי מתפשרים, כי אין מה להתפשר, אין לך ברירה אחרת, על הדברים שהם מוצאים בהם משמעות. הם ויתרו על עצמם, הם הפכו להיות איזשהו כפיל תרבותי של מה שהתרבות ציפתה מהם להיות. תלך לצבא, תלך לאוניברסיטה, תלמד משהו טוב שאפשר לעשות ממנו כסף. לא מעניין אותנו מה אתה חשוב לך, לא מעניין אותך שמעניין אותך חרקים. מחרקים אפשר לעשות כסף, מטופים אפשר לעשות כסף. אתה הולך להיות או מהנדס, או עורך דין, או אני לא יודע מה. העיקר שיהיה כסף, תמצא עבודה טובה, בטוחה, תעשה משכורת, תקנה לך בית, תמצא אישה טובה, תעשה כמה ילדים, אל תתלונן. אוקיי? תצא לגמלאות, כי כולם רוצים לצאת לגמלאות, די, שיגמר כבר כל העול הזה, ואז, סליחה על זה, תמות. אני חייתי את החיים האלה, הייתי על מסלול, על פסי רכבת שהוגדרו לי, ובשלב מסוים התפוצצה את הפסי רכבת. הספר פוצץ את האמת שמרד הנפילים פתח את הראש לרעיונות, וכמעיין המתגבר נתן לי סטירת לחי מצלצלת שבא ואומרת, די, מספיק. אנחנו לא משחקים את המשחק הזה יותר. אני זוכר את עצמי עומד בחצות, חשוך,
בחדר הארונות, מה שנקרא, אחרי מקלחת, עומד שמה, ערום, עם שתי שורות של בגדים ושטיח, ואומר לעצמי, זהו, זה היום שבו חיי משתנים. זה היום שבו אני תופס מחדש את המושכות, ואף אחד לא הולך להגיד לי מי אני, מה לעשות, מה שהולך להנחות אותי מעכשיו, זה האמת שלי. העניין והמשמעות שאני מוצא, הדברים שבהם אני מוצא משמעות, הולכים להיות בסדר העדיפות הראשון שלי. עכשיו, זה גרם למערבולת מטורפת בחיי. התפטרתי מהעבודה שלי באמדוקס בתור סמנכ"ל. לא, אבל למה? זאת אומרת, הרי אפשר להיות הווארד רורק בתוך אמדוקס. לא. לא אם אתה לא רוצה להיות באמדוקס. מה אתה עושה באמדוקס? לא, אבל יכול להיות שאתה עושה... אם בחרת, אם זה מה שאתה אוהב לעשות, אם מערכות חשבון, בילינג של מערכת סלולרית, זה הדבר שהכי מרטיט לך את הלב, תפאדל, תעשה את זה כל היום. אני מניח שאנשים שיצרו את האמדוקס, זה היה תשוקה שלהם. לא שלי, אני אף פעם לא בחרתי את זה, אני לא פירקתי אף מחשב, לא רציתי לדעת שפות של מחשב, עשיתי את זה כדי להסתדר, כדי לעשות כסף. וזהו, החיים שלי התפוצצו בגדול, אני פוצצתי אותם מבפנים. עברתי לפתוח חברת סטארט-אפ עם אחד האנשים שאני הכי מעריך בעולם, זה גיסי, שפשוט הערכתי אותו מהיום הראשון שפגשתי אותו, הוא פתח את החברה, אני הצטרפתי אליו, אבל זה עדיין לא היה מה שבחרתי. עשיתי את זה כדי לברוח מהמקום שבו הייתי, הגדרתי מחדש קשרים, פוצצתי הרבה חברויות, בסופו של דבר זה גם גרם לזה בחרנו להיפרד, אני ואשתי, וזה נשמע אלים קצת, אבל החיים שלי מבחינתי עברו מפה לכאן. ובכל מימד שאתה מסתכל על חיי, חיי הפכו להיות מעניינים יותר, מלאי תשוקה, מלאי עניין. היה לי קל? לא. היו קשיים מטורפים. אני זוכר את עצמי בחדר לבד, הייתי כמה שנים שבהם הייתי טס הלוך ושוב, בשנים שהגדלנו את החברת סטארט-אפ, מה עשיתי לעצמי? אני לא ליד הילדים שלי כרגע, המערכת יחסים שלי עם אשתי, אני זה אילצתי את שנינו לנסות להגדיר מחדש את כל הבחירה הזאת, שנעשתה בגיל 19, כשהייתי ילד. וכל התהליך הזה גרם לי להגדיר את עצמי מחדש למקום שבו אני מרגיש כמו הווארד רורק, אני מרגיש שאין פשרות, אין פשרות. אני שולט בחיי ובכל דבר, וכדי להגדיר מה זה אומר לשלוט בחייך, זה אומר שיש לי הבנה טוטלית של כל מערך הדברים שאני מוצא בהם עניין בעולם הזה, וכל הדברים שאני לא מוצא בהם עניין. אנשים שמבחינתי הם חשובים מאוד בחיים, וכל האנשים שהם לא. פיטרתי חצי מהמשפחה שלי. במובן הזה של... מה זה פיטרת? פיטרתי, כאילו, לא רוצה אתכם יותר. זה שאתם נולדנו לאותה משפחה, לא יוצר איזושהי חובה מבחינתי לתחזק את מערכות יחסים שאני לא רוצה לתחזק. איך היה פעם? זאת אומרת, מה זה לתחזק? פעם הייתי כמו כולם, הולכים לבר מצווה של זה ולחתונה של זה וכולם, ומה נשמע והכל בסדר וזה ופה, חתונות ועניינים, ויש חלק מהמשפחה שלי שאמרתי לא עושה לי טוב, ממש לא. עכשיו יש שם גם סיפור, סבתא שלי והקשר שלה עם אמא שלי מבחינתי, שהיה ממש, נקרא לזה, פשע, אוקיי? ואז לפטר את סבתא שלך זה דבר לא קל. אני זוכר דרך אגב, אני זוכר את עצמי נוסע, עומד ברמזור, ומחליט שזהו, אני לא הולך לדבר יותר עם סבתא שלי. מפטר אותה. ואז מיד תת מודע שלי שולח לי מסרים כאלה של אבל, אני מתחיל לבכות, לדמוע וממש לבכות, ומיד אחרי זה מחייך, במובן הזה של אני מבין מה קורה, אני מבין שתת המודע שלי משליך כרגע את המשמעויות של מה זה אומר לא להיות בקשר עם סבתא שלי, עם כל מי שנמצא סביבה והדודים והדודות, וכל הבני דודים והבני דודות, אבל אני מוכן, ומיד אחרי זה חיוך שבא ואומר, וואו, כל הכבוד, אתה הולך לעשות את זה? אתה רציני? אתה הולך לשלם את המחירים? אתה יודע מה זה אומר? ואני אומר כן.
ואחת החלטות הכי קשות, אבל עדיין החלטה הנכונה שהביא אותי למקום שבו אני קורא לעצמי האדם המאושר בעולם, והולך כנגד מה שמצופה ממך, מה שאמרו לך שזה טוב, מה שאמרו לך שזה חשוב, מה זה, כבד את אביך ואת אמך ואת סבתא וסבא, כאילו, מה יותר חשוב מזה? וכל הסטנדרטים המוסריים שלי השתנו לחלוטין. אני האדם החשוב ביותר בעולם. חיי הם הסטנדרט לפיו אני שופט כל עשייה, כל בחירה, כל זמן שאני מקדיש, למה אני עושה, איך אני עושה, מה יותר חשוב בחיי כרגע, מה היחסים שאני רוצה בחיי ומה היחסים שאני לא רוצה בחיי, מה התחביבים, מה היחס שלי לכסף, ולעניין הזה, הדבר הזה שכולם רצים אחריו של הצלחה, אני לא עושה אופטימיזציה לא להצלחה ולא ליוקרה ולא לכל הדברים שאומרים לך לרצות. אני לא רוצה אותם, אני רוצה אושר. אני רוצה את התחושה הזאת של לחיות בתוך אורי, בצורה, זה נשמע נורא מוזר, כי אף אחד לא יקרא לעצמו גיבור, נכון? אני לא קורא לעצמי גיבור, אבל אני במסע הגיבור שלי. ככה אני חושב על זה. וכשאני אהיה על ערש דווי, אני אסתכל אחורה על חיי ואגיד, הוצאת את המיץ מהדבר הזה, מהזמן הקצוב שניתן לך לאדמות. אבל בשם איזה אידיאל? זאת אומרת, אתה עכשיו נגיד מחליט במילים שלך לפטר את סבתא שלך? כן. בשם אידיאל של האושר של טל. בוא תנסה לפרק את זה. כן. אנחנו יצורים. יש לך כלבה. הכלבה שלך יש לה דרך מסוימת לחיות. לא כמו שלך. היא חיה אחרת ויש לה אמצעי חיים אחרים. ואם היא תחיה כמו כלבה ותעשה מה שכלבה עושה, כמו שצריך, היא תהיה כלבה משגשגת. אתה תסתכל עליו ותגיד, זאת כלבה מאושרת. זו כלבה שחיה כמו, אני תמיד אוהב סנאים, יש לי הרבה סנאים בחצר האחורית, אני אוהב להסתכל עליהם. אם הסנאי עושה מה שסנאי צריך לעשות, זה נקרא אמצעי החיים של הסנאי, אם הוא עושה את זה טוב, הוא ישגשג. ואתה רואה סנאי שחי טוב מול סנאי מצולק, שרעב ומסכן ובקושי חי. אמצעי החיים שלנו, הדרך שלנו, אמצעי השרידות שלנו, זה היכולת הקונספטואלית שלנו. אנחנו לא חיות כמו החיות האחרות, לכל חיה יש את האמצעי שרידות שלה. שלנו זה היכולת הקונספטואלית. אם אתה חוקר פילוסופית את אמצעי השרידות האנושיים, מה גורם לנו לשרוד או לחיות, אם אתה לוקח את זה לכיוון הפוזיטיבי יותר, של איך אתה מנצל את הפקולטות האלה עד למקסימום שלהם, אז אתה מגדיר את הסטנדרט של השגשוג האנושי. היכולת שלך להכיר את עצמך, לרדוף אחרי ערכים, גם חומריים וגם ספיריטואליים, שהם בבואה של מי אתה, הטבע שלך, אתה ואני שונים. כל אדם שהולך עלי אדמות, הוא שונה. אנחנו מין של אינדיבידואלים, לכן אנחנו צריכים חופש דרך אגב. זה ההסבר ללמה פוליטית אנחנו צריכים חופש. שלא כמו נמלים, שלא כמו סנאים. כי אנחנו גזע של אינדיבידואלים. אין שניים שנראים אותו דבר או רוצים אותו דבר. ולכן יש לך שוק שלם של אנשים שעושים דברים שונים ומשונים. כאשר אחד יבוא ולהגיד, אני אראה לעצמי בראש אם תשים אותי בקיוביקל, ותגרום לי לעבוד לבד מול מחשב, או שאחד השני, לא, אני אראה לעצמי בראש אם תשים אותי על במה, אני לא רוצה להיות מול אנשים כל היום. זה מין של אנשים שונים ומשונים. הסטנדרט של השגשוג האנושי הוא כמה אתה מבין את עצמך, ומבטא את עצמך עם העשייה, קודם כל, יצירתית, הקריירה שלך, המערכות היחסים, בעיקר מערכת יחסים רומנטית, שבה אתה מבטא את עצמך, אנשים חושבים על מין בתור משהו חייתי, לא, הוא משהו מאוד מאוד אנושי, אני יכול להוכיח את זה. כל התחביבים וכל הדרך שבה אתה נרגע, כי אנחנו בתור, המוח שלנו גם שריר, אתה מאמץ אותו ואז אתה צריך להירגע, אז התחביבים והכיף והפן והתרבות, ההנאה מתרבות, שזה בעצם אוכל, ואנרגיה ליכולת הקונספטואלית שלנו, בגלל זה אנחנו מאוד מגיבים לאומנות. אם אתה מבין מה הדברים האלה שנקרא, אני קורא להם ערכים,
ואתה תר אחרי הערכים האלה, בצורה בלתי מתפשרת, התוצאה של התהליך הזה, איין רנד הגדירה אושר כמצב תודעתי, שנובע מהשגת ערכים, אני גם מוסיף רציונליים, שהערכים הם ערכים טובים. אתה יכול לבוא ולהגיד לי, הערך שלי זה הרואין. זה פשוט לא אנושי. אז אם הערכים שלך הם רציונליים, התוצאה של התהליך הזה, זה לא משהו שאתה יכול לתפוס אותו ולקחת אותו. זה כמו כסף, אתה לא יכול, אם תגנוב כסף ממישהו, לא תהנה ממנו. זה לא יבנה אותך. למה? כי התת מודע שלך יודע שאתה לא הרווחת את זה. אותו דבר עם אושר. הערך העצמי שלך, הביטחון העצמי שלך, הוא תוצאה של תהליך שמראה לעצמך, אתה יודע מי אתה, ואתה טוב בלהשיג את הדברים האלה ולבטא את עצמך. אתה תיפול על הפנים? כן, אני אפול על הפנים. גם ההוד רוק נופל על הפנים, כמו שאתה יודע. מגיע למחצבה. הוא אדריכל מדהים, אבל מה לעשות? אף אחד לא רוצה את מה שיש לו להציע. אז עם כל הקשיים, בגלל זה אנחנו מגיבים למסע הגיבור. אם אתה חושב על כל סרט שראית אי פעם, כל ספר שקראת אי פעם, זה מישהו שרוצה משהו בצורה אותנטית, יש לו קשיים, the value of despair. הוא יורד, ואז הוא משיג את מה שהוא רצה, או סוג של משהו שהוא רצה. לפעמים הוא לומד על עצמו דברים, ולכן הדברים שהוא רוצה משתנים, אבל זה המסע הגיבור שלנו. זה אושר. ועכשיו שאתה בגיל 37 עומד בחדר ארונות, אז אם מישהו מסתכל מהצד, אז הוא אומר, אוקיי, יכול להיות שאתה יותר מאושר, אבל בסוף הפילוסופיה הזאת היא פילוסופיה שמפרקת קשרים אנושיים. נפרדת מאשתך, מסבתא, מחלק גדול מהבני דודים, אולי הם החליטו להיפרד ממך ולא אתה מהם, נגיד בשם הנאמנות לסבתא. אני לא יודע, אני סתם נחש. אלה התהליכים שבדרך כלל קורים במשפחות. אבל המערכות היחסים שיש לי היום, הם נבחרו אחת בקפידה, העבודה שלי, הקולגות שלי, מערכת היחסים הרומנטית שלי, מערכות היחסים החדשות שיש לי עם הילדים שלי, כאילו הוגדרו מחדש. במה זה שונה נגיד מפעם? נגיד סתם עם הילדים הרבה יותר אמיתי, משמעותי, אותנטי, קונקרטי. מה זה היה פעם? פעם זה היה, אני חייב לכם ואתם חייבים לי. אני אבא שלכם ואתם הילדים שלי. היום, האבהות שלי של רון, או של שירי, או של יעל, היא שונה לגמרי. יעל היא אדם שונה לחלוטין משירי, שירי שונה לחלוטין מרון. המערכות יחסים שלי איתם היא, מי הם הילדים האלה? מה הם אוהבים? מה הם צריכים? מה הם רוצים? מה הם רואים בי? ואני לא חייב להם, האמת שמערכת יחסים היחידה שאתה חייב במשהו, זה הילדים שלך. אבל מערכת יחסים למשל רומנטית, אני לא עם אשתי, בגלל שהיא לא זו שאני בוחר כרגע להיות איתה, ולבטא את עצמי דרכה ברמה הרומנטית. אני רוצה לבחור בקפידה, ואפשר לדבר על זה. ברגע שאני נפרדתי מאשתי, והגדר מחדש מה הצרכים הרומנטיים שלי, אני כאילו יכול כבר לתאר לעצמך מה האישה הזאת צריכה להיות. כי זה הדברים שאליהם אני מגיב. והבחירה היא בחירה מאוד מאוד רציונלית ורגשית בבת אחת. מה, כמו עם סבתא שקודם כל הגדרת שאתה חייב להיפרד, נקרא מהקשר עם סבתא, ואז אחר כך רגשית מיד הגבת בבכי. זה היה מין אבל על השינוי שהולך לקרות, אבל מיד אחרי זה חיוך, כמו שאמרתי, כי זה ידיעה שזה הדבר הנכון לי. תשמע, למשל במקרה של סבתא שלי, זה העניין של מה האלטרנטיבות שיש לי, או להתפשר, כמו שהתפשרתי עד עכשיו, או לבוא להגיד... מה זה אומר אבל להתפשר? להתפשר זה... בוא תספר לנו את הסיפור, כאילו לא לפרטים, אבל מה זה אומר להתפשר מול קשר שבעיניך הוא גורם סבל? ברגע למשל האדם מסוים לא משרת את הערכים שבהם אתה מאמין, הוא לא מקדם את חייך, והעילה היחידה לקשר הזה זה חובה מוסרית כלשהי, אז תצפה לדברים גרועים שיקרו. מבחינתי, הקשר של סבתא שלי עם אמא שלי, גרם לאמא שלי, שהיא אדם מאוד חכם ומאוד יצירתי, לא לפרוס כנפיים אף פעם. היא אף פעם לא המריאה. וזה בגלל העול הזה של השבט, שבא ואומר, את חייבת לנו, את לא הולכת לשום מקום, את לא הולכת להיות עצמך, את הולכת לשרת את מה שאנחנו מצפים ממך. אני לא הייתי מוכן להיות תחת העול הזה, הכובד הזה. הייתי צריך לשחרר. זה היה הדרך שלי לבוא להגיד, אני משחרר את האזיקים, משחרר את הכבלים. זה לא שמישהו בצורה מודעת עושה את זה, אבל זה התהליך התרבותי של, הראת לי פה בתים של ערבים.
שגרים מולך. חמולה. אתה רואה אני בטוח שהאבא והאמא גרים פה, הילד הראשון גר פה. אתה כלוא, בכלא. לא מעניין אותנו מי אתה, ומה אתה, ומה מעניין אותך, ואיפה אתה רוצה לחיות, ומה אתה רוצה לעשות. אתה הולך לחיות קומה מעלינו. כל החיים שלך. ואתה הולך לשרת, וגם הילד שלך הולך לעשות את זה. בשם מה? בשם הקולקטיביזם, בשם השבטיות, אלו הפילוסופיות שניהלו אותנו מהיום שבו הומצא המין האנושי. איין רנד באה וכמו איינשטיין, מפוצצת את הכל ואומרת לא, בוא נבין את הטבע האנושי לעומק עוד יותר, ונבין למה אנחנו משגשגים באזורים של חופש ואינדיבידואליזם. למה בזה שכל אדם צריך למצוא את חייו, למה אנחנו מגיבים לסיפורים של גיבורים שיוצאים מהשבט שלהם, פורצים החוצה, הולכים נגד המוסכמות, כדי לטור אחרי איזשהו ערך אותנטי, איזשהו חזון שיש להם. למה זה מרגש אותנו? ובוא נבנה חיים סביב זה. זה אומר, כן, דברים רדיקליים, כמו אתה לא חייב למשפחה שלך, את מה שאתה חושב שאתה חייב למשפחה שלך. עם כל הכבוד להורים, גידלו אותך אחלה, אבל אתה לא עבד של אף אחד. ולמשל, אני אתן לך עוד דוגמה. כשאני עברתי לארצות הברית, אני זוכר חבר אמריקאי שאמר לי, כן, הילד שלי אותו בן 18, הוא עף מהבית. מה זאת אומרת עף מהבית? הוא אומר, כן, אני לא, או שהוא משלם לי שכירות, או שהוא יוצא מהבית. וזה היה, הייתי בשוק, כאילו, מה זה הילד שלך, מה? יש משהו בהתפתחות של, ככל שהמשפחה יותר מתקדמת מבחינתי, היא מבינה שכל חלק מהמשפחה, הילד והאבא והאמא, צריכים את המרחב שלהם, צריכים להיות מי שהם. לך מפה ילד, ותמצא את עצמך, אם אתה רוצה להיות מאושר. אני לא אחזיק אותך פה, ואתה לא הכרח אותך לבוא לארוחת יום שישי, כמו שהכריחו אותי פה. לך תהיה מי שאתה, אנחנו באמת רוצים שתהיה מאושר. אז המשפחה האמריקאית, שאוהבים לרדת עליה, שהיא לא משפחת קור כזה, וילד אחד בחוף המערבי, וילדה אחת בחוף המזרח, זה מעולה. אבל זה לא במשפחה. זה משפחה ברמה הכי טובה שלה, אני אסביר לך למה. כי זה משפחה שהאבא והאמא באמת אכפת להם מהאושר של הילדים, ואם הילדה רוצה להיות שחקנית בברודווי, והילד רוצה להיות עורך דין ב-LA, אחלה, אז אתם תבואו בקריסמס, פעם בשנה, ובאמת המערכת יחסים היא מאוד עמוקה. היא מאוד עמוקה ומשחררת, וזה לא אני קורא לזה השבט, של אנחנו כולנו חמולה אחת, והסבתא צריכה לראות את הנכדים כל שבוע, למה? למה לחנוק? למה לא לתת לכל אחד את המרחב שלו להיות מי הוא ומה הוא, ואם הילד רוצה לעבור ליפן, ולהיות, לא יודע מה, הילד שלי רוצה להיות מצייר של דמויות מנגה, שילך לעשות את זה, גם אם אני אראה אותו פעם בשנה. לא, אני אומר, אבל נגיד, לא סבתא שלך, אבל כן. סבתא אידיאלית נגיד. אם סבתא מדהימה... לא, זה סבתא אידיאלית. היא נותנת לך את כל השבוע להיות מי שאתה, כן. היא מבקשת ששעתיים בשבוע תפגוש אותה. ומה אם אני רוצה עכשיו ללכת ללמוד בארצות הברית? לא, אם לא בא לך, אתה רוצה לטוס לארצות הברית. אם הסבתא היא באמת אידיאלית... לא, אני אומר, סבתא חמודה, אבל בוא נדבר על הסבתא האידיאלית. הסבתא האידיאלית זה סבתא שרוצה שהנכד שלה יהיה מאושר. והדרישות לאושר אנושי, זה דורש שהילד הזה יגדיר מיהו, מהו, מה מעניין אותו, והסבתא תגיד לו, נכדי היקר, לך למקום שבו האנשים עושים את הדברים שהכי מרגשים אותך. לך למאסטר הזה, שילמד אותך איך להיות מי שאתה רוצה להיות. לך למקומות שבהם הידע שאתה רוצה לרכוש אותו קיים. לך למקומות הכי מרגשים, לך למקומות הכי מסוכנים לפעמים. גם אם זה אומר, אתה יודע, העניין הזה של סיכון, האמא והאבא תמיד יגידו לך, לא, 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 מה פתאום? העצות הכי טובות באות מאנשים שאין להם, אם תיקח את הסיכון, לא תיקח סיכון, זה לא משפיע על חייהם. הם יהיו הרבה יותר אובייקטיביים בעצות שלהם. אז הסבתא האידיאלית מבחינתי זו שתאפשר לנכד שלה לחיות את חייו בצורה שיהיו הכי שלו. והיא תעודד אותו להבין את עצמו, לעשות אינטרוספקציה, מה מרגש אותך, מה לא מרגש אותך. היא אפילו תעזור לו בהתבוננות מבחוץ, לבוא ולהגיד, אני יודעת מה הדברים שאתה תמיד מגיב אליהם. אני יודעת מה הדברים שאתה לא מגיב אליהם. כן. אותו חבר אמריקאי שלך שהזדעזעת ממנו בהתחלה. כן. למה זה טוב שהוא לוקח שכירות מהבן שלו אחרי גיל 18? כי הוא רוצה לעודד את הבן שלו. בעצם הוא לא רוצה לקחת שכירות. הוא בעצם אומר לו, כן, הוא אומר לו בגדול, לך מפה, כי הסיכוי שאתה תמצא את עצמך פה, תחת קורת הגג שלי, או אפס.
אתה צריך ללכת החוצה ולמצוא שני דברים. אחד, להכיר את העולם, ומה לעולם יש להציע לך, מה הבופה של הדברים שהעולם יכול להציע לך, ותוך כדי להכיר את עצמך. וברגע שההכרה העצמית, האינטרוספקטיבית והאקסטרוספקטיבית של מה יש לעולם להציע, נוצר איזשהו אינטרסקשן ביניהם, אז במקום הזה שבו אתה והעולם נפגשים, נוצרים ניצוצות. אתה רואה את זה אצל נערים ונערות, שאחר כך פשוט מקפקפים אותם, שהם מתאהבים כמו שאנחנו לא מתאהבים בגילאים שלנו. הם אוהבים דברים והם נהיים consumed, איך אומרים? כאילו הם כל כולם על דבר אחד. וההתמכרות הזאת לדבר אחד, שהם בחדר שלהם עושים אותו, זה משהו שאנחנו רוצים, שהוא לא טוב. נגיד הבת שלי יכולה לקחת דבר כזה, ולהתאהב בו. להגיד, לא, אבל החוט השחור, ואתה אומר, מה החוט שחור? מה, זה זבל. נכון. לא, אבל היא, עכשיו יש לה עוד 1000 משחקים, אבל כרגע היא עסוקה בחוט השחור. כן. עכשיו, יכול להיות שעוד 5 דקות תינטוש את זה, אבל זה כרגע ממש מעניין אותה. וזה מה שאנחנו צריכים לעודד. אנחנו צריכים לעודד את היכולת של הילד לזהות את הדברים יש לך את המילה הזאת על המשמעות. מה זו המילה משמעות? משמעות של מה? אז יש דברים שמשמעותיים כמו אוויר. אנחנו צריכים אוויר, כי זה מאוד משמעותי. צורך בסיסי, אוכל זה משמעות וסוף. אבל ברמה באמת הספיריטואלית היותר גבוהה, הילדה שלך משדרת איזושהי תגובה לחוט השחור הזה שיכולה להקים אותו ולעשות איתו משהו. זה המקום שבו הניצוץ הזה קיים. או שאתה נותן לאש הזאת להתפתח, או שאתה מדכא אותה. אתה אומר, עזבי, זה שטויות. מה עכשיו? לכי תעשי שיעורי בית. מה שאתה בעצם אומר לה, מה שאת מגיבה עליו לא חשוב. תפסיקי לשים לב לדברים האלה. תעשי את מה שצריך. ועד גיל 18 אנחנו מקבצ'צ'ים להם את היכולת הזאת. אומרים להם, בואו, זה לא חשוב, כל הדברים שאתה מתאהב בהם, זה ילדותי, עזוב, כל הדברים. אני אתן לך דוגמה, למשל מישהו בא ואמר לי, כן, אבל טל, כל מה שאהבתי לעשות בתור נער, זה לשחק משחקים. מה אפשר ללמוד מזה? אמרתי לו, אוקיי, איזה משחקים? הוא אומר לי, משחקי אסטרטגיה כאלה, איזה אסטרטגיה? זה משחקי אסטרטגיה שבה אתה צריך בעצם לבנות לך איזשהו מסלול, וליצור לדמות שלך איזשהו, וזה אסטרטגי מאוד, ומשחקים יפנים כאלה שצריך לשים המון דברים ביחד, אני אומר לו, אוקיי, ומה אתה עושה היום? אז הוא עורך וידאו, כן? אבל הוא אומר לי, אבל אני לא אוהב את כל העריכת וידאו טכנית. המקום שבו אני אוהב זה מקום שיש דמות, שבו היא בונה את עצמה, והיא צריכה אמרתי לו, אתה רואה? כאילו, אתה לא יכול לברוח ממי שאתה. יש לך טבע. אתה יודע, אני ואתה נדבר על מה מרגש אותך, ואני אשאל אותך שאלות, מה תמיד רגש אותך? בתור ילד, בתור נער. אתה תראה חוט שני שעובר, כל הזמן דרך אותם דברים, שבעצם, אם אני שואל מי זה תמיר, אין דרך לענות על השאלה הזאת, חוץ מאשר לתאר את הדברים שאתה מגיב אליהם. זה הדרך. הדרך שלי לראות את הנפש שלך, זה על הדברים שאתה אומר לי, טל, זה חשוב, וזה חשוב, וזה חשוב. וזה אחר לגמרי, ממישהו אחר. אבל זה ההכרה העצמית, וזה הקשר בין מי שאני, ומה שאני מוצא עניין בו בעולם, והמקום שבו אני נפגש עם הדברים האלה, זה משמעות. שם נמצאת המשמעות. וזה גם אושר, כי בסוף זה הנושא של השיחה שלנו. לא, זה לא אושר. אושר הוא תוצאה. אושר הוא תוצאה של תהליך של רדיפה אחרי ערכים משמעותיים. אם אתה עושה את זה בצורה קונסיסטנטית, מה שיקרה, התת מודע שלך, זה בעצם זה תחושה שבאה מתת המודע. זה אבלואציה עצמית, שיפוט עצמי שבא ואומר, אתה טוב. אתה טוב בלחיות כמו תמיר, אתה טוב לעשות את מה שאתה אוהב, כי אתה לא ויתרת, אתה הלכת אחרי הדברים שאתה עניינו אותך תמיד, ופיתחת את זה עוד, ודרך אגב, הדברים האלה שמוצאים בהם משמעות, הם לא נמצאים שם ואתה מוצא אותם, אתה בונה אותם, כי אתה בתהליך בנייה של עצמך, ואתה בתהליך יצירה, הרי כל הדברים כמו הפודקאסט הזה, זה יצירה, ובזה אתה מוצא משמעות. אז התוצאה היא, זה שאתה קם בבוקר, פותח את העיניים, ואתה אומר, אני תמיר, או אני טל, ואני אוהב להיות תמיר, כיף לי. אני מעריך את עצמי, אני מסתכל על כל עולם הערכים שאני בונה סביבי, את המשפחה שאני בונה, את האבא שאני, את הגבר שאני, את היוצר שאני,
האנשים שאני בוחר להיות איתם, סוג העבודה שאני עושה, איך שאני עושה את העבודה שלי, בכל זה אני גאה. זה אושר. האושר זה תחושה, זה אקלים, זה לא מזג אוויר. זה אקלים שאתה חי בו, של ערך עצמי, שבא ואומר, אני טוב לחיות כמו את האני שלי. ואין כל מקום שבו אתה מתפשר, או בלא להכיר את עצמך מספיק, או להתפשר על הדברים שאתה רוצה, אתה לא הולך על הטוב ביותר. המחיר הוא מחיר של הערכה עצמית, המחיר הוא מחיר של אושר. ובעצם הדרך להגיע לשם, איך היא קשורה לאיין רנד? איין רנד היא פילוסופית. איין רנד, האמת שאיין רנד היא מאוד מיוחדת, כי היא גם סופרת, היא גם יוצרת סיפורים, והיא גם בחלק השני של החיים שלה הייתה פילוסופית טכנית, במובן הזה שהיא הסבירה את הדברים, את הפיזיקה של הדברים. איין רנד מבחינתי היא נקרא לזה מדענית יוצרת חדשה, שפתחה ושפכה אור על התהליך ועל המצב הקיום האנושי. היא בעצם הסבירה ונתנה לי מילים להסביר איך אדם צריך לחיות, איך אדם מוצא את האושר שלו, מה זה אושר, מה זו השראה, מה זו משמעות, מה זה מוסר, מה זה אומר להיות אדם טוב, מה הסטנדרט. והיא הפכה את הכל, מבחינתי היא הפכה, הסטנדרט הוא לא סטנדרט של מה התרבות, הדת, המדינה, המשפחה צריכים ממך, הסטנדרט הוא אתה. הסטנדרט הוא היכולת שלך להכיר את עצמך, ולבטא את עצמך לפי טבעך בעולם הזה, בלי פשרות, ולהיות הגיבור של מסע הגיבור שלך. הסטנדרט הוא הפוך לגמרי, היא קוראת לזה rational egoism, שזה בא ואומר, אני מסתכל על הדבר היחידי שיש לי בעולם הזה, שזה חיי, שהם גמרו עוד, לא יודע מה, תכפיל 30 שנה ב-50 שבועות, יש לי 1,500 שבועות בעולם הזה, וב-1,500 שבועות האלה, תפקידי היחיד זה למצות, או לעשות אופטימיזציה למצב הקיומי הזה, שאנחנו קוראים לו אושר, שהוא תוצאה של תהליך של מציאת משמעות, שהם תוצאה של בחירה של ערכים, שהם תוצאה של הכרה עצמית. אז התהליך הזה, הוא תהליך שהיא הגדירה, היא גם, היא עשתה עבודה מדהימה, היא גם הראתה לי אדם שנראה ככה, היא נתנה לי אידיאל. מי, רורק או היא? רורק. גם היא, אם אתה רואה את החיים שלה, היא הייתה רורק. היא הייתה בן אדם שלא התפשר, היא הייתה בן אדם שאכל לחם עם חמאה כמה שנים טובות, כי היא רצתה להיות סופרת, והיא הייתה צריכה ללמוד את השפה האנגלית, ולהתפתח בתוך סופרת, והיא תמיד אומרת, הייתי לוקח את הדבר הכי זול בתפריט, כי לא היה לי כסף, היה 50 סנט, זה כל מה שהיה לי. אבל היא לא התפשרה, והיא הלכה ופיתחה את עצמה, ואמרה, אני רוצה ליצור דמות של האדם האידיאלי, כדי שיהיה לכולם השראה, לבוא להגיד, אני רוצה להיות כמוהו. אז היא עשתה את זה גם ברמה האישית, שזה כמעיין המתגבר, גם ברמה הפוליטית, שזה מרד הנפילים, לבוא להסביר איך זה נראה, שהעולם הוא עולם שלא נותן לאנשים להיות מי שהם צריכים להיות או רוצים להיות. ואז היא עברה לחלק השני של החיים שלה, שזה, בוא אני אסביר לכם איך הגעתי לכל המסקנות האלה. ובתהליך הזה היא פשוט פרצה סכרים חדשים של ידע, של הבנה, גם ברמה נקרא מוסרית, שבה היא אומרת, לא, אתה צריך להיות אגואיסט, אבל בצורה רציונלית, ודרך אגב היא מפרקת שם כל מיני חוסר הבנה של מילה אגואיסט למשל. יש שם שתי משמעויות, שהיא אומרת, זה הסיבה שאני רוצה להגדיר מחדש את המילה. אחד, זה לדאוג לעצמך, להכיר את עצמך, לרצות מה שאתה עושה כל יום. אתה קם בבוקר ואתה עושה לעצמך. ולקחת את החלק השני שאומר, אם אתה כזה, אז אתה לא דואג לאנשים אחרים. לא לדאוג לאנשים אחרים, זה משהו אחר לגמרי. זה להיות טיפש. אז למה שני הדברים האלה נמצאים במילה אחת של להיות אגואיסט? אז היא אומרת, בוא ניקח את הדבר הטוב, שזה להכיר את עצמך, לדאוג לעצמך, ולהיות rationally self-interested. זאת אומרת, אני לא רוצה את העבודה הזאת, ואני לא הולך לעשות מה שאתה אומר לי לעשות, כי אני עושה את מה שאני רוצה לעשות. מצד שני, היחס שלך לאנשים אחרים צריך להיות יחס תחת המושג שנקרא צדק. מה זאת אומרת? אתה מקבל את מה שמגיע לך. אם אתה עושה לי עבודה בבית, אני אשלם לך כסף.
אם אתה לא מעניין אותי יותר, אז אני לא אקדיש לך זמן. אם אתה לקוח שלי, יש לי איזשהו קשר איתך, אם את סבתא שלי ואת לא טובה לחיי. כן, נגיד רורק לא מוכן שום שינוי בתוכנית שלו. הוא אומר, אתה תגדיר לי את הצרכים שלך, ואני אתכנן לך את הבית הכי טוב שיכול להיות לך, אבל אתה לא תגיד לי אם יש פה 2 מדרגות או 3 מדרגות. זה העבודה שלי. זה היצירה שלי. וכשמנסים לשים לו, בואו רק נשים פסד כזה מימין ומשמאל לבנק, לבניין של הבנק, הוא מוותר על כל הקומישן הזה. הוא אומר, אני לא מוכן להתפשר על החזון היצירתי שלי. אתם לא, זה כמו לשים קצת רעל בכוס של המים. קצת, לא, למה? אבל זה לא הכוס שלו. זאת אומרת, זה בניין היצירה שלו, אבל זה רכוש של מישהו אחר. אבל הוא אמר להם מלכתחילה. זה התנאי. אם אני מעצב לכם, אתם לוקחים את זה כמו שזה. זה התנאי שלי. לא רוצים, לכו לאדריכל אחר, שיעשה מה שאתם רוצים. כן, יש הרבה אדריכלים. ייצר איזה, כן. טוב, אז באמת בשיחה הזאת יותר דיברנו על החיים שלך, ככה קצת הכרנו אותך. בשיחה הבאה אנחנו נמשיך לדבר יותר לעומק על משמעות החיים ועל מה זה אושר. ובשיחה שלאחריה אנחנו נדבר על מה זה אושר בצורה יותר עמוקה, ככה בעצם אנחנו עכשיו הבאנו מבוא, ולאט לאט אנחנו נעמיק. תודה לצפני נסים, מכון רנד העולמי. תודה. תודה רבה.